אנחנו נסריט, נעשה וידאו של בדיקת תפילין. קודם כל, השלב הראשון זה פתיחת התפילין, בכדי לראות את הפרשיות בפנים. אנחנו פותחים את התפילין בצורה כזאת. תסגור, תסגור רגע, תסגור. תסגור רגע. תסגור. תראה אם אתה בור. זה תפילין של יד. אלו תפילין של יד. פתחנו את התפילין של יד. תסגור. עכשיו אנחנו פותחים את תפילין של ראש. של ראש. סגור רגע. פה אנחנו מוצאים את הפרשיות של ראש. סגור רגע. זה הפרשיות של ראש. אחרי שיוצאנו את הפרשיות של היד, אנחנו מוצאים את הפרשיות של הראש. מתחילים אותם ומכינים אותם לבדיקה. לאחר פתיחת התפילין, כיצד המשך הבדיקה דמית? השלב הבא זה שלב של בדיקה ידנית, שאנחנו בודקים אותה בצורה ידנית, בודקים שאין שבירה של אותיות, שלא חסרים אותיות, שאין אותיות מוחלפות, וכו' וכו' וכו'. השלב הבא זה יהיה שלב של הבדיקה של התפילין דרך המחשב. זהו. עכשיו אנחנו נבדוק תפילין במחשב. אנחנו מכניסים את הפרשיות למחשב. המחשב סורק את הפרשיות שמוכנסות לתוך המחשב. נתק. נסרוק את כל הפרשייה דרך המחשב. המחשב מאבד עוד מעט את כל הנתונים, מאבד את כל הנתונים, ופה אנחנו נבדוק ונראה אם יש בעיה באחת האותיות. המחשב נותן לנו אינדיקציה של בעיות שהוא חושב שהן בעיות, ואני צריך לבדוק שבאמת זה לא בעיות. דוגמה, יש פה את האלף והטף הזה שהמחשב חושב שזה דיבוק. אז אנחנו נסתכל בפרשייה מספר אחת. נבדוק אם זה באמת דיבוק. פרשייה שמתחילה בזכור. זכור את היום הזה שעושה אתם מדברים בכל זאת אתכם. אתכם, זו המילה שהמחשב חושב שזה דיבוק, אבל לא נראה לי, כי פה הרזולוציה של המחשב היא כנראה יותר מדי... בסדר. המחשב פה טעה. ואנחנו נמשיך את הבדיקה. נמשיכים בבדיקה במחשב. שבודק לנו את האותיות, לראות שבאמת הכל בסדר. יש פה איזה דיבוק אחד רציני בפרשה מספר 3. פרשה מספר 3, שם השם, הוא אומר לי שזה דבוק, בוא נבדוק. לא, אין דיבוק, נמשיך הלאה. אליהו, אתה מסריד לנו את הממצאים? תירשך ויצריך. והשתחוויתם פה, הוא חושב שזה מילה. בוא נחזור, והשתחוויתם. יותר מדי. זה בסדר? בסדר, אנחנו ממשיכים, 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 הכל פה בסדר בינתיים. וזה הבדיקה של התפילין. אנחנו פה בדקנו את התפילין של היד, ואנחנו מצאנו שהכל בסדר. ככה במכון הקודש בודקים תפילין. האם קרה דוד שפעם הביאו לך בדיקים לאחר בדיקה ושוב נמצא טעות? בוודאי ובוודאי, מצאנו הרבה פעמים חסרות, אותיות חסרות, מילים חסרות, הרבה הרבה דברים שהם לא היו נכונים בתפילין. האם פה מסתכלים? במכון הקודש אתם מביאים תפילין לבדיקה ואתם מקבלים תפילין ברמה טובה של בדיקה, וככה אתם יכולים לדעת שבאמת אתם מניחים תפילין כשרות וחס וחלילה אתם לא מברכים ברכה לבטלה. נכון אליהו? אתה אומר דברים בדיוק נכונים. נכון מאוד.